אנחנו נמצאים פה בתוך תעלת הניקוז של ירושלים, התעלה המרכזית שנבנתה כחלק מפרויקט הבנייה האדיר שכלל את מתחם הר הבית. מעלינו יש את הרחוב המרכזי של ירושלים. אנשים הלכו ברחוב המרכזי של ירושלים, איבדו דברים, הכל גלש, נכנס והגיע בסופו של דבר לתוך תעלת הניקוז. 8 years of intensive excavation yielded a wealth of finds that tell the story of ancient Jerusalem. Perhaps the most incredible find is a small golden bell. אנחנו מדברים על פעמון, פעמון קטן מזהב, מרשים בעשייתו. כנראה שאחד מהפעמונים שנתפרו לאיזושהי גלימה של איזה אציל או איזושהי דמות מרשימה בירושלים. בן אדם שהלך, כולם שמעו את צלילי הפעמונים ופשוט פינו לו את הדרך. זה חלק מהסיפור של אותה תקופה, זה חלק מירושלים. מה שלמטה מעיד לנו לפעמים על מה שהיה למעלה לפני 2000 שנה. And thou shalt make the robe of the ephod all of blue, and upon the skirts of it thou shalt make pomegranates, and bells of gold, between them round about, a golden bell and a pomegranate, a golden bell and a pomegranate, upon the skirts of the robe round about.